אז דיברנו מקודם על רוני ברק. הוא גם כתב לך את המילים לאחד, בעצם לשיר שפרסם אותך. נכון. ללא ספק. תודה לך. תודה. מי שלא מכיר, הפך להיות להיט מסחרר. תשמע, אני ראיתי סקנות בשוק בפתח תקווה, רוסיות, מתחילות לשיר את השיר לעצמם, תוך כדי קניית עגבניות. זה היה לא יומן, זה היה פשוט עם נוד. ממש. יד אלוהים הייתה שם, זה בטוח. כן, אה? בטוח. ומה, איך בעצם, פתאום ביום אחד, לא הכירו אותך לפני השיר. וביום אחד, זה עושה משהו הדבר הזה? תראה, זה מי שיגיד לך שאפשר להתכונן לזה וזה, זה סתם, זה שקר. אני סך הכל הייתי אוהב לשיר. רציתי להיות זמר רשמי ככה, להיות ממש זמר, לבוא, אני להגיד, אני, נו, תראו אותי, אני זמר, יש לי כבר סינגל ביד. אז מה צריך לעשות? להוציא שיר? אז אמרתי, אני הולך מחפש לי שיר. אמרתי, לוקח את השיר, מחפש, מקליט, ואני מוציא. הוא כתב את זה במיוחד בשבילך? לא, לא במיוחד בשבילי. זה שיר שהתחיל, הוא התחיל מפזמון, והתחיל, ופתאום זה התפתח. איך הוא התחיל? אני פשוט ככה... תראה, ביום שהוא קנה אותי, אני אגיד את האמת, אני ראיתי את המילים תודה, ליפה, לנסיכה, למאממת, ראיתי את המילים, אמרתי לו, מה זה, מה זה? הוא אומר לי, עזוב, זה לא גמור, שמה לא גמור, אמרתי לו, לא, לחצתי עליו, מה זה? אני רוצה לראות מה זה. הוא אומר לי, טוב, בוא, אז הוא בא ככה, יושב על האקורדים, על הפסנתר, והוא עושה לי, תודה, ליפה שלי, לנסיכה שלי, איפה הוא קנה אותי? באקורד שעושה, למאממת, פה הרגשתי את השיר, ואז יום למחרת כבר התחלתי לעבוד על השיר, הוצאתי את השיר, ואז קרה מה שקרה. לא הייתי מוכן לזה פתאום, ואתה יודע איך זה, משם אתם כבר מכירים את הסיפור. כן. הוא התפרסם גם בעקבות זה בכיתה, בבית ספר. הוא התפרסם, כבר אנו אחרי הפקולטה, אחרי בית ספר. לא, אבל מורה שלך, איפה הוא היה בתיכון? הוא היה מורה מחליף, הוא היה מוציא אותי כל הזמן. מוציא אותך כי היית בטח ילד מכונן ככה, הוא רצה שתלך לכיתה של הגדולים באמת. לא, אבל אתה יודע, זה אחרי שמצליחים, תמיד ידעתי שיש לו פוטנציאל. תמיד ידעתי, תמיד אני בחוץ, כן. פתאום כולם ידעו. טוב, אז תגיד, אתה מתחבר ככה לשיר, יש מישהי שאתה באמת רוצה להודות לה על זה? תראי, אז יש כמה סוגה של אהבה. יש אהבה אחת שזה אהבה לאמא, שזה דבר שתבוע בך, ויש לי אמא מאוד מאוד יקרה, שאני נורא נורא מעריך אותה. ובחיים האישיים שלי, אני אולי יכול לציין על עצמי שאולי יש לי איזה בעיה קטנה, שקשה לי לאהוב, וכל החיים שלי אהבתי רק פעם אחת. ובאמת, כאילו, שאני יכול להגיד שאהבתי, אז קצת קשה לי, קצת... עד שאני מתאהב זה לוקח זמן. אז אני חושב שבינתיים ככה, לימי היקרה. באקורד עמוק זה אני אומר. כן, אז טוב, אז בוא נעבור לראות את הקליפ שלך, את תודה לך, שבעצם עשה גלים, כמו שאיתי אמר לנו מקודם, ו... כל מצעדי הפזמונים, במקום ראשון במצעד האהבה. אז קדימה, בואו נראה את זה. בבקשה. לפעמים אני שוכח איך זה לחיות בלי אהבה. כל השנים שלנו יחד נראות כמו יום אחד. עם הזמן שחולף אני שב ומתאהב. רק רוצה להודות, לומר את שבלב. לפעמים מרוב שטוב לי, אני שוכח את הרע. תחת הכל כל כך רגוע, אין שום דבר נורא. העתיד מחייך, זה הכל בזכותך. ומה נותר לבקש? לנסיכה שלי, למאממת, תודה שהבנת אותי כל השנים האלה. עוד אחת כמוך שתאהב אחד כמוני, בשבילי את כל העולם, כל העולם. לא אחת שמבטרת, את נלחמת בשבילי ולא נותנת לי ליפול, תמיד את לצידי. יודעת לאהוב וסולחת לי בלי סוף, בלעדייך לא אוכל גם דקה אחת לחיות. תודה
היפה שלי, לנסיכה שלי, למאמנת, תודה שהבנת אותי כל השנים האלה. בן, עוד אחת כמות שתואב, אחד כמות שלי, למאמנת, תודה על שהבנת אותי כל השנים האלה. בן, עוד אחת כמות שתואב, אחד כמוני, בשבילי את כל העולם. לפעמים אני שוכח איך זה לחיות בלי אהבה. איזה להיט, איזה להיט. הימנון. אני לא אגיד לך תודה. לא צריך. השיר הזה בעצם הוביל אותך להיות הזמר הים תיכוני הראשון שהוכתם בהליקון. תקשיב, זה תקדים. כן, כן, נכון. אני הזמר הראשון שהליקון החתימו. שזה בשבילי גם היה אליהם, כי אליקון רק הייתי שומע בטלוויזיה, קורא בעיתונים עליהם, ופתאום אני נמצא באליקון, זה בשבילי היה... הם שמעו את השיר הזה, ומה, איך זה היה? הם הכירו אותי ככה דרך השיר כמובן, והם באו פעם אחת להופעה שלי שופעתי, וירדתי מהבמה, והם באו, והיה דיבורים ככה, התחלנו מסע ומתן ככה, פגישות, באתי, והבנתי שזהו, אני הולך להיות באליקון. תראו כמה זמרים ים תיכוניים יש לנו בארץ, והם החליטו להחתים אותך, כנראה שהם יודעים שמדובר במשהו גדול. אני מאמין. אני מרגש. לא יכול כל כך להגיד על עצמי, אבל אני אחתים. דחקה אותך ככה. אין לה אופה מעיד על יסתו. תנקיו, תנקיו. אבל זה מחמיא באמת.